תעשי שיר. איך עושים שיר? תגידי צ'רלי הזונה. איך אומרים צ'רלי הזונה? צ'רלי הזונה. צ'רלי הזונה, צ'רלי הזונה, נודר דוקר שהיא כל כך זונה בספר יונה, שאימא שלה זונה, היא תמותה מן, אימא שלה זונה, אימא שלה זונה, אימא שלה זונה. הבנת איך עושים שיר? הבנתי איך עושים שיר, עכשיו תעזבי אותי בשקט, יא זונה.